היי יוטיוב, מה קורה? כאן זאת אני ואתם בערוץ טיווי, סליחה, לא טיווי, אמילי טיווי. והיום אנחנו במשחק ממש טוב, כאילו אנחנו יוצרים כל מיני שחקנים, רואים אלה כל מי שעצרתי, ממש חמודים, וכאילו אתם צעירים והכל, ואז אתם מזמינים פה. הבנתם? איפה שלחקתי. אוקיי, היום אנחנו נכין את בוב ספוג. הנה, את מי שאני מחזיקה. הנה, רואים? אוקיי, בואו נכין אחד חדש. איך אני מכינה? חכו רגע. חכו. וואי, איך אני מכינה? נראה לי שאני צריכה לזרוק מישהו. בואו נראה את מי אני לא צריכה. נראה לי את זה אני לא אוהבת. הנה, עכשיו אני יכולה. בבקשה. אוקיי, נכין את בוב ספוג, אחר כך לזרוק אותו, כי יש לי כבר אחד. מה קרה? אוי, סליחה על מה שקרה לנו הרגע. הנה, הוא נכנס. אוקיי, את החלקים האלה, כאילו, יש לכם כאילו, יש לכם את אלה, זה לעשות פרצופים, ידיים ועיניים ושפמים כמו שאתם רואים. פה זה לעשות רקע, טפטי והכל, גם זה, ופה זה לצייר. ופה אתם כאילו, פה אתם פה על הסטוח אתם מציירים ופה אתם מזיזים. ואז אתם יכולים לצלם. וגם להזמין ממדפסת לתמימד. נראה לי, ככה זה נראה לי. אוקיי, הנה, פה אני מזיזה. צריך בשביל זה צבע צהוב, אבל המון צהוב צריך. רואים? תתעלמו מכל את הרקע אם שמעתם. אוקיי, ככה כאילו, ככל שתזיזו יש לכם את החלקים. אחר כך נוסיף נקודות צהובות. מקווה שהבוב ספוג שאנחנו עכשיו מכינים ייראה יותר טוב מהשני. מקווה. רגע, יש לכם גם את זה. שכחתי. חכו. הנה. עכשיו גם מאחורה. אני לא מתכוונת להזמין, אולי אני אזמין לפסח הזה. לא בטוח, זה תלוי עם ההורים. רגע. משהו קרה פה. הנה. אז אוקיי. בואו נראה חבר'ה. עכשיו צריך לבן לעיניים. לא לבן, קודם כל שחור. ראיתי את זה בסרטון, נעשה שחור. על שחור. לא. כאילו עכשיו זה הלבן. אולי מתלשו אני אראה לכם איך להכין את פרדי מ5 לילות אצל פרדי. בפרק הבא אני אראה לכם. אבל בסרטון זה יצא הרבה יותר טוב. ככה כאילו האף. רגע, איפה הסרטון הזה? נעשה עיניים חדשות. נעשה את זה לבן הפעם.
כי עכשיו, רגע, יש פה נקודה, הנה. עכשיו צריך כחול, כי צבע העיניים של בוב ספוג הם כחולות. אם אתם רואים. לא יצא לי כזה טוב, לא משנה. עכשיו, בשביל הפה, נעשה פה אחר, כאילו. מה זה? בואו נחפש לנו פה נורמלי. אני לא מוצאת את הפה שהיה, אולי אין להם פה. אז לא יודע, ועכשיו תראו את הקטע פה. קצת יותר גדול. כן, זה קצת אותו דבר. מה? תודה, זה נעלם. באמת אין לי מושג איך זה נעלם. אני אעשה עוד אחד. רגע, את האף, רגע. את האף נמחוק רגע, נעשה אותו קצת יותר למעלה. רגע, קצת. חכו. למה שאני ננסה לו אף לבד, כי זה עם לא אף, סליחה, פה. שחור. אני אכתוב את שם המשחק על שם הסרטון, כי אני לא בטוחה, אני לא זוכרת את שם המשחק. אני אחר כך אראה לכם. אוקיי. אולי נשחק במיינקראפט אחר כך. נראה לכם. אופה, זה יקשה הרבה יותר טוב. רגע, זה היה זה. עכשיו עוד חלק שממש חשוב ואל תשכחו אותו, החלק הזה.
הוא ממש חשוף כדי שזה יראה אמיתי. הנה את זה. אני קוראת בסלי בשמות סלי כדי שאני אדע שאני עשיתי. במקרה אם אחותי גם תרצה לשחק בטלפון, אז זה לא עומד לקרות. הנה. אוקיי, עכשיו נעשה מהר את הנקודות שלו. נעשה גם גדולות וגם קטנות. ומאחור זה חשוף. קיצר זה חשוף בכל המקומות. אוקיי, עכשיו, רגע. נקודות, איפה יש? אוקיי, לאחר שעשינו את בובסבורג, אני אראה לכם איפה עשינו סם. אפשר גם לצלם, אבל זה אחר כך כאילו צריך תרגיל חשבון כדי שלא יחשבו שאנחנו רובוט. אז נעשה את זה. גם ככה זה בלהזמין. הנה כתבתי את השם. והנה, יש לנו בובסבורג חדש. בובסבורג הזה, אתה כבר ישן, אותך צריך לזרוק. שכחנו כמה דברים חשובים. לא. הנה עכשיו את בובסבורג. הנה. זה פרדי. זה סתם עשיתי. זה מישהו שמקיא. זה אוגי. אוגי מהמקקים. נו, סתובב. הנה רואים, זה אוגי מהמקקים. זה אוגי והמקקים מהתוכנית. אז אוקיי, כך נגמר לנו עוד פרק. ממש נהנה, מקווים שנהנתם, תנו לייק ותירשמו למנוי ויאללה ביי.